היום נבדיל בין מה שקורה באמת לבין מה שאנחנו חושבים שקורה. בואו נראה דוגמה. הטלפון שלך צלצל 3 פעמים במהלך הארוחה איתי. במקום להגיד או לחשוב, את מעדיפה את העבודה על פניי, שזו הפרשנות שלי, אפשר לשתף את העובדה ולשאול בעדינות. שמתי לב שאני ל3 שיחות במהלך הארוחה. קרה משהו דחוף? או הגעת 20 דקות אחרי השעה שקבענו. במקום לתת לפרשנות שלי לבעבע, כן, לא אכפת לך ממני, אפשר להתייחס לעובדות ולברר, הגעת 20 דקות אחרי השעה שקבענו, קרה משהו בדרך? או עובדה, לא התקשרת היום, אז במקום להסיק, אתה לא חושב עליי, אפשר להתייחס לעובדות. לא דיברנו היום, איך עבר עליך היום? כשאנחנו מבדילים בין עובדות לפרשנות ושואלים בסקרנות על מה שבאמת קרה, אנחנו פותחים דלת לשיחה במקום להיתקע במחשבות שלנו. מעוניינים בעוד דוגמאות? הן מחכות לכן בתיאור הסרטון.